אז שמי דוקטור לימור מועלם קלמוביץ', אני מנהלת את היחידה לניתוחי ראש וצוואר בבית חולים אסף הרופא. במסגרת היחידה אני מבצעת ניתוחים לגידולים אונקולוגיים של הראש והצוואר, שזה מהווה בערך 1% מכלל הגידולים. מדובר בגידולים של בלוטת התריס ובלוטת הפרתיירואיד, בגידולים של בלוטות הרוק, גידולים של חלל הפה והלשון, ובגידולים של מיתרי הקול והגרון. מרבית הניתוחים שאנחנו מבצעים ביחידה זה ניתוחים שמבוצעים בשיטה המקובלת, הרגילה, הפתוחה, ובעת הצורך אנחנו משתמשים בניתוחי לייזר וגם בניתוחים אנדוסקופיים במידה והגידולים מערבים את חלל האף והסינוסים. היות ומדובר בניתוחים מורכבים מאוד לפעמים, שמצריכים שחזור לאחר כריתות גדולות. אנחנו מבצעים שחזורים מורכבים לפעמים על ידי צוותים נוספים, על ידי העברה של רקמה מאזורים אחרים בגוף לאזור שאותו אנחנו מנתחים, כגון לחלל הפה או ללשון, ובמידת הצורך אנחנו מוסיפים שתלים מיוחדים. מעבר לניתוחים המורכבים שאנחנו מבצעים, מה שאנחנו עושים בנוסף הוא לעבוד בצוות מולטי-דיסציפלינרי. גידולים של ראש צוואר זה גידולים שנמצאים באזור מאוד רגיש ומורכב, ולכן אני מסתייעת גם באנדוקרינולוגים, גם במומחים של הדמיה, וגם ברדיו-אונקולוגים מהמובילים בתחומם בארץ, וככה אנחנו מסוגלים לתת מענה כולל שמתאים למטופל, הן לצרכים שלו והן ליכולת שלו לקבל את הטיפול שאנחנו מציעים. בניסיון היו לנו כאן מקרים של גידולים מורכבים, חלקם היו בבלוטת התריס, חלקם היו באזור הלשון. היה מטופל מבוגר מאוד שעבר טיפול חלקי ולא מלא בחול או בארץ, בעקבות הטיפול בהמשך הוא עבר גם טיפול קרינתי לא מלא. כתוצאה מכך התהליך הגידולי שלו התקדם. כשהוא פנה אלינו הוא נזקק לכריתה מורכבת, ולמרות גילו המתקדם ביצענו את הכריתה בצוות משולב כולל שחזור, ולאחר מכן הוא קיבל טיפול קרינתי, ובסיום הטיפול עכשיו לארצו. וכרגע הוא נמצא במעקב, בשלב זה הכל בסדר. היו לא מעט חולים שהגיעו עם גידולים של בלוטת התריס, גידולים מאוד גדולים, או ניתוחים חוזרים לאחר ניתוחים שנעשו בארצות אחרות, והגיעו לכאן. מדובר היה כבר בניתוח מורכב יותר, היות וזה מטופל שעבר ניתוח כריתה חלקית לפני שנים רבות, או מטופל שהיה חשוף לקרינה באזור צ'רנוביל, הגיע עם גידולים מאוד מאוד גדולים באזור בלוטת התריס. בסופו של דבר עברו את הניתוח בהצלחה כאן, כולל טיפול אנדוקרינולוגי לאחר מכן, וטיפול ביוד, וטיפול בקרינה, בחלק מהמצבים שהיה צריך, וחזרו לביתם. אנחנו עובדים בשיטה מאוד אישית, היחס כאן הוא מאוד אישי. אני מקשיבה מה שיש למטופל, לוקחת אנמנזה מלאה, מקבלת ממנו את מירב המידע, ואחר כך בהתאם, כמו שאמרתי, אני תופרת את החבילה. אם צריך להתייעץ עם אנדוקרינולוג, או אם צריך להפנות אותו לרדיולוג מומחה, או אם צריך לעשות ייעוץ עם רדיו-אונקולוג, כדי לתת לו את הטיפול האופטימלי, אנחנו עושים את הכל לפני הניתוח, מתייעצים, מכינים את החבילה. לאחר מכן, לאחר שלב הניתוח, המעקב מתבצע הן בבית החולים והן כאן במרפאה. ובהמשך, אני דואגת ללוות אותו להמשך הטיפול בכל אחת מהדיסציפלינות לפי הצורך. כאשר כמובן אני זמינה באופן מלא לכל שאלה, גם לאחר שהמטופל שב לארצו. אני חושבת שהרפואה בארץ היא ברמה מאוד גבוהה. חלק גדול מהרופאים, ביניהם גם אני, עברו את ההכשרה הן בארץ והן במקומות אחרים בעולם, בצפון אמריקה, במשך שנה, בקורסים, בהמון המון השתלמויות בעולם. אנחנו נמצאים כל הזמן בתהליך של למידה.
אנחנו משתמשים למעשה בשיטות המתקדמות ביותר. יש כאן את הכל, אנחנו מבצעים את הכל, את כל מה שניתן, והכל כמובן מותאם ליכולת של המטופל לעבור את הניתוח ולצורך האמיתי שלו. שום דבר לא מעבר למה שחייבים לבצע, והכל בדרך פשוטה וישרה.